סגמנט הצומח ביותר בעולם, וגם בישראל, זה סגמנט הפנאי הקומפקטי. למעשה, ב-2016, ממש לא מזמן, הרכב הנמכר ביותר בישראל היה קיה ספורטאז'. נכון, בעבר אלה היו המשפחתיות, אבל בשנים האחרונות זה נע בין מכוניות מיני זולות כמו קיה פיקנטו לרכבי פנאי קומפקטיים שמבוססים על משפחתיות. בדיוק, יותר ויותר משפחות מחליפות את המשפחתית שלהן ברכב פנאי. ועוד איזה מחליפות? אתה יודע שמתחילת השנה כלל רכבי הפנאי מהווים כ-35% מהמסירות בארץ? מטורף. אבל במיוחד בשביל זה העמדנו פה 4 רכבי פנאי. את שני רבי המכר של ישראל, קיה ספורטאז' ויונדאי טוסון, ואת שני הטוענים החדשים לכתר, מזדה CX-5 ופז'ו 3008. אתה רוצה להגיד לי שהצרפתי או היפני יצליחו לעשות משהו כנגד ההגמוניה הקוריאנית? אני לא רוצה להגיד כלום, אני יכול רק לנחש. אבל אני אומר הם כאן. אז בוא נצא לדרך. העיצוב החיצוני נראה טוב, אסתטי, צללית מהדינמית, לא מוחצן מדי. הפנימי? פחות. אמנם יש פה שני גוונים והכל, אבל זה לא זה. מצד שני, אי אפשר שלא לציין לטובה את מערכת המולטימדיה, אשר היא כנראה הטובה ביותר במבחן הזה, עם תפריט מאוד עשיר ונוחה לתפעול. מאחור, המרווח טוב לכל הכיוונים. משענת הגב האינטרנט לכוונון, יש גג פנורמי, אבל יונדאי, איפה פתחי המיזוג? יש לנו כאן מנוע 2 ליטר מ-155 כוחות סוס ותיבה אוטומטית בת 6 יחסי העברה. ואיך הכל עובד? וואלה, לא רע בכלל. השילוב בהחלט נעים וגם התאוצות סבירות ביותר. גם נוחות הנסיעה סבירה, כאשר רק מאמורות קטנות קצת מפריעות, אבל לא בצורה נסבלת. החיסרון האמיתי של הטוסון זה שיש לו 0 מערכות בטיחות מתקדמות. מובילאיי בלבד. מזדה לטעמי הוא הכי נאה במבחן הזה. הסבכה העצומה הזאת ויחידות התאורה הדקות, שילוב מעולה של אגרסיביות ואלגנטיות. בפנים פרימיום, העיצוב בוגר ולא מצוצה. החומרים רכים ונעימים ויש אפילו מושבי אור. יחד עם זאת, האבזור לא יוצא דופן ותג המחיר עומד על 167,000 שקלים. כאן די מרווח. הראות החוצה טובה, יש צמד פתחי מיזוג, ואם חסר כאן משהו זה גג פנורמי. יש לנו כאן מנוע 2 ליטר עם 165 כוח סוס, והוא משודח לתיבה אוטומטית פלנטרית עם 6 הילוכים. התיבה הזאת היא אחת מהנעימות ביותר בקבוצה. מצד שני, במקרה פה של ה-CX-5, היא ממהרת להוריד הילוכים. זה טוב לביצועים, זה קצת פחות טוב לדציבלים פה בתא הנוסעים. הנוחות טובה, טובה למדי אפילו, יותר על מאמורות קטנות, פחות על מאמורות גדולות כמו במפים. אבל בסך הכל, מאוד נעים, מאוד נוח. בכל הנוגע לבטיחות, יש לנו כאן רק בלימה אוטונומית. מבחוץ, ה-3008 נראה טוב. מעט מתאמץ, אבל בהחלט שונה מכולם. ומבפנים, וואו. תא הנוסעים הכי יפה כאן. אמנם, לא הכל מושלם. יש חומרים מעט קשיחים, וחסר קצת מקום לרגל ימין, ולאנשים נמוכים, כמו עד, יש סיכוי שגלגל ההגה יסתיר חלק מלוח המכוונים. ולגבי חבילת בטיחות, כאן היא הגדולה ביותר במבחן. בלימה אוטונומית כולל זיהוי הולכי רגל, תיקון סטייה מנתיב, עם אורות אוטומטי, וערנות נהג. ומאחור, כמו שאתם רואים, הרצפה שטוחה לגמרי, יש פתחי מיזוג, ושקע 12 וולט. מבחינת ביצועים, יש כאן מנוע טורבו בנזין בנפח 1.6 ליטרים עם 165 כוחות סוס ותיבה אוטומטית בת 6 יחסי העברה. מה שזה אומר, שלפז'ו יש את הביצועים הטובים ביותר במבחן הזה. איכות הנסיעה בפז'ו היא מצוינת. מעט טובה יותר מהמאזדה על במפים, מעט פחות בכל השאר. גם מבחינת שקט, הפז'ו השני רק למאזדה. אני חייב לציין שפעם אהבתי את העיצוב של הספורטאז' יותר. עכשיו, הוא נראה מעט כבד כזה.
בפנים מעט קודר. יש כאן צבע שחור ששולט בכל התא הזה. מנגד, איכות החומרים די טובה, אולי למעט משענות היד. די מרווח גם כאן. יש משענת גב שניתנת לכוונון, יש פתחי מיזוג, יש שקע 12 וולט, ויש גם כן גג פנורמי. יש כאן מנוע 2 ליטר עם 155 כוחות סוס, והוא משודח לטבעה אוטומטית פלנטרית עם 6 הילוכים. הביצועים סבירים, די דומים לאלה של הטוסון, אבל זה לא אמור להפתיע אף אחד, כן, בכל זאת אחים תאומים. בכל הנוגע לנוחות הוא מעט פחות נוח מהפז'ו ומהמאזדה, אבל לטוסון הוא נותן אחלה קרב. מצד אחד הוא נוח יותר בכבישים העירוניים, מצד שני הוא פחות נוח בכבישים המהירים. בכל הנוגע למערכות בטיחות, יש לנו כאן בלימה אוטונומית, יש לנו כאן עמעום אורות אוטומטי ותיקון. תיקון סטייה מן הנתיב. אוהד, אז מה לנו פה היום? תראה, לכל אחד יתרונות, לכל אחד חסרונות. אבל בסך הכל, גם אלה שהפסידו, הם הציגו חבילה טובה למדי. תגיד לי, מה, נהיית פוליטיקאי? דבר אליי, מי ניצח? צריכת דלק. הצמאות ביותר, אלה הקוריאניות. החסכוני ביותר, היה 3008. טיפה אחריו, המאזדה. מי ניצח? הטוסון. הוא היה הראשון לנשור. זה מעבר לזה שאין לו פתחי עברור מאחור. אין לו בלימה אוטונומית, וזה ב-2018. זה יבזור מסט. תגיד לי, ייקח עוד הרבה זמן עד שנגיע לעיקר? לנשור אחריו היה הספורטאז'. החבילה טובה למדי, אבל לא כזו שיכולה להתמודד עם המתחרים הצעירים. יש לי פה לפחות ניצחון מוחץ? ניצחון בנקודות. איבדת אותי, ביי. פז'ו 3008, זה המנצח שלנו.